60 שניות על קבלה. והפעם על קו האמצעי. מעשה בשני אנשים שרצו לעשות יחדיו סעודה. הראשון אמר שהוא יביא קמח ודגים ועוף, והשני אמר שהוא יביא מלח וחומץ ופלפל. ואז נעשתה ביניהם מחלוקת, וכל אחד החליט לעשות סעודה בנפרד. הראשון החליט לעשות סעודה רק עם עוף, דגים וקמח, והשני רק עם מלח, חומץ, פלפל ושאר תבלינים. אבל אי אפשר ליהנות לא מסעודה כזאת ולא מסעודה כזאת. ולכן לא הייתה להם ברירה, והיו חייבים לעשות שלום ביניהם ולעשות ביחד סעודה אחת שלמה שממנה שניהם יוכלו ליהנות. כך גם בין הבורא והנברא. מהרצון להשפיע של הבורא לא ניתן לעשות דבר, וגם הרצון לקבל של הנברא לא מועיל לכלום. רק בחיבור הנכון ביניהם יחד, בקו אמצעי, אפשר להגיע למטרת הבריאה. הסוף.